כן, בבקשה. תעשי, נו. תוצא ממנו. לא יודעת. אז... לקחו כאילו מקום. עכשיו, הרבה במקומות שאת נכנסת, את צריכה כאילו... את יודעת, ואז המכנס או זה, זה משתפשף לך באסלה. נכון, היא אומרת לי. נכון. שזה הם לקחו את שטח בשביל האסלה נסתרת. כן, זה המנגנון הזה. לא כמו, אבל שירותים למה זה שיש לך.